תודה רבה, שלום, קוראים לי יאור, נעים מאוד. אנחנו הולכים לדבר על בדיקות היום. אז כמה מכם אוהבים לתכנת? אוקיי, זה די הרבה, נגיד כולם חוץ מאחד. כמה מכם אוהבים לכתוב בדיקות? שליש? זהו, העניין הוא שאתם מאוד אוהבים להריץ בדיקות, נכון? כי אתם לא אוהבים לדבג. אנחנו מאוד אוהבים להריץ בדיקות ומאוד לא אוהבים לכתוב בדיקות. And yet, איכשהו אנחנו מסתבר, נכון ל-2012, מבלים חצי מהזמן שלנו כאילו לגרום לקוד לעבוד ולא בלכתוב קוד, שזה הדבר שאנחנו אשכרה אוהבים לעשות. ואפשר יותר טוב, ועל זה באתי לדבר. אז אני הולך לדבר על שלוש מקרים מהקריירה שלי כדוגמאות לזה שלפעמים אפשר למצוא טריק שיגרום לנו להריץ הרבה בדיקות בלי לכתוב הרבה בדיקות. ואיזה כיף זה, וזה יכול ממש לעשות ההבדל בין פרויקט שכזה כל הזמן היינו צריכים לריב איתו לפרויקט סופר קשה שפשוט הצליח. אז אני רוצה לעודד אתכם לשאול את עצמכם תמיד האם אפשר יותר טוב. נגיד במקרה הזה, אז לקוח ייעוץ שלי שכותב בוט וואטסאפ שמוכר דברים, במקרה הוא מוכר אלבומי תמונות לחתונות וכאלה, אבל לא משנה, זה בוט וואטסאפ שמוכר דברים, אז יש בו כזה כל מיני תפסים בוואטסאפ עם ולידציה וכפתורים ומקרים מורכבים ואפשרויות שונות. הארכיטקטורה שלו נראית בגדול ככה, אז כאילו הוא מקבל הודעות מהספק שלנו עם ג'אנגו, מיד כשהוא רוצה לענות אז הוא שולח את זה לאיזה סלרי דרך רדיס, כי אנחנו לא רוצים להחזיק את הפונה אלינו מחכה בזמן שאנחנו עובדים על לשלוח תשובה, ואז הסלרי בזמנו החופשי שולח לספק שלנו את התשובה. מה שאומר שמזעזע לבדוק את זה. כן, יש פה סלרי ורדיס באמצע לכל דבר שנרצה לעשות, לדברים הכי פשוטים. קחו דקה לחשוב איך הייתם בודקים את זה. איך היה נראה יוני טסט שהייתם כותבים למערכת הזאת, או באופן כללי, איך הייתם בודקים מערכת כזאת? סט של הודעות והפלט המצופה. חזק יותר? סט סטטי של הודעות טקסט והפלט המצופה. סט סטטי של הודעות טקסט והפלט המצופה נשמע נהדר, אבל זה בודק, אבל למערכת הזאת יש הרבה סטייט. זה מאוד שונה אם אני עונה אור אחרי שביקשו ממני לכתוב שם ושם משפחה, או אם אני עונה אור אחרי שביקשו ממני לבחור שם לאירוע. מוק אבריפין ולא לבדוק אם תואב כמעט בכלל. מוק אבריפין ולבדוק רק את החתיכות... מוק אבריפין ולבדוק רק את החתיכות הכי ספציפיות. אז מוק אבריפין זה רעיון לא כזה רע, וזה לדעתי ייצוג טוב של best practice של איך לכתוב קוד כזה. אז יש לנו מוק לסנד, וכאילו מוק לסנד. עשינו מוק לפונקציה שאיתה אנחנו אמורים לשלוח דברים, ואז אנחנו קוראים לסנד שקוראת להנדל מסאג', הסנד האמיתי, כאילו, כן. אנחנו עושים את רסיב שמוודא שקיבלנו באמת הודעה בחזרה על ידי זה שקראו למוק באמת, ואנחנו כותבים את סנד שאומרת, אוקיי, זאת הפונקציה האמיתית שהיוזר אמור להשתמש בה כדי לשלוח הודעה, אבל עשינו מוק לדבר הזה בפנים. ואז אוסף כזה של סנדים ורסיבים מאפשר לנו לבדוק את זה, וצריך בעצמנו לדאוג ליצור יוזרים ואיבנטים, ואת כל הדברים שצריך ליצור כדי שהחתיכה הספציפית הזאת מהלוגיקה תקרה. נשמע סביר, נכון? כי אני טוען שאפשר יותר טוב. ככה... אשכרה נראות הבדיקות שלנו לקוד הזה. זה קובץ ימל שכתבנו, שקרי לחלוטין, גם לאנשים שלא יודעים לתכנת, וכתוב בו פשוט השתלשלות של שיחה. ואז יש לנו פעם אחת קוד שעושה מוק לכל מה שצריך לעשות לו מוק, ומריץ את כל ה... כאילו, שולח את ההודעות שאין להן בנקודותיים לפני, אלא שהן רק סטרינגים. דרך השרשרת הזאת שראינו קודם, של ה-send message, ואז מקבלים במוק את הרסיב, וכותב לקובץ את כל הסנדים והרסיבים שקרו, והוא יודע לרוץ בכמה דרכים. קודם כל, אם אני רוצה ליצור כזה קובץ, אני לא יושב עכשיו וכותב קובץ ימל ידנית. אני יכול להריץ כלי שבו הוא מבקש ממני במין רפל כזה, read eval print loop. הוא שואל אותי מה ההודעה הבאה, ואני כותב אותה עם המקלדת,
ואז הוא מקבל תשובות מהמערכת, ואז הוא כותב גם את ההודעות שלי וגם את התשובות לקובץ YAML. אז ככה יצרתי בקלות את הקובץ הזה. וגם אני יכול להריץ אותו מחדש, והוא מתעלם מהתשובות של המערכת, קורא רק את ההודעות שלי, ושולח אותן אחת-אחת לפי הסדר, ורואה שבאמת התקבלו אותן תשובות. קל מאוד לערוך את זה, אם היה שינוי קטן בנוסח, לא יודע, באיזה מקום השתנה שם של כפתור, אז אני צריך לכתוב משהו אחר בתור הכפתור שהיוזר לוחץ עליו, ואני פשוט נכנס באורך טקסט ואורך את זה. וכל אדם מבין את זה ויכול לערוך את זה, אבל חשוב יותר זה מתעדכן לבד בכל הרצה. אם היה שינוי בנוסח של ההודעה שהמערכת מחזירה לי, אז הוא לבד כותב לי את הנוסח החדש עם ההודעות שלי, כי הוא פשוט, אמרתי, מריץ את ההודעות שלי ומתעלם מהתשובות. ואת כל העבודת בדיקה עושה דיף של גיט. כאילו, יש לי את הקבצים האלה בגיט, והם נכתבים מחדש, אז אני יכול להריץ גיט דיף ולראות מה השתנה מאז פעם קודמת שהרצתי את זה. אם השתנה יותר מדי, אני יכול לשחזר עם גיט את הגרסה הקודמת. אם השתנו רק דברים שאהבתי, כמו ניסוחים של הודעות כאלה, אני פשוט מקבל את השינויים, עושה קומיט, והנה יש לי בדיקות טובות. וזה מפעיל כמעט את כל המסלול האמיתי. אם הייתי עושה מוק בנפרד לכל בדיקה, חוץ מזה שהיה לוקח לי פי 100 זמן לכתוב את זה, אז היו פועלים רק, כאילו, הייתי עושה מוק רק לדברים הספציפיים שצריך עכשיו ברגע זה, וכאן יכולתי פעם אחת לקחת זמן להתרכז כמו שצריך ולעשות מוקים הכי נקודתיים שיש, כדי שכל הכזה פלואו יעבוד כמה שיותר דומה למצב האמיתי. אז אני הרבה יותר רגוע עם זה שהבדיקות שלי בודקות אשכרה את הקוד. והכי מגניב זה שאני יכול להראות את זה ללקוח. כאילו, הלקוח ביקש, בוא תשנה את הניסוחים של ההודעות האלה, תוסיף בפלואו משהו כזה, עשיתי, כתבתי בדיקות, הרצתי בדיקות, אני שולח ללקוח את הקובץ YAML ואומר לו, זה מה שהמערכת שלך עושה היום, וזה נותן ויזיביליות מדהימה ויכולת לנהל בינינו שיחות אינטליגנטיות על מה המערכת עושה ומה היא צריכה לעשות והאם זה פרודקט טוב או לא. במקרה הזה הלקוח הוא לקוח, הוא יכול להיות סתם איש הפרודקט או המנכ״ל או מישהו כזה בארגון שלנו שאכפת לו והוא לא מתכנת. אז כן, קוד טכנולוגיה, הרבה וואו. במקרה הזה, טכנולוגיות אופן סורס שדיברנו עליהן, אז כמובן גיט, אבל אני גם רוצה להזכיר את Django WhatsApp Business Ease, שהיא ספריית קוד פתוח שנוצרה מתוך הפרויקט הזה, לא אני יצרתי אותה, בחור בשם רועי גרינברג שהתחיל לעבוד על זה, יצר את זה בתור ספריית קוד פתוח פלוס קצת קוד קליינט שעושה את הבוט הספציפי הזה, ושם את זה ב... IP ואתם יכולים להשתמש בזה. חוץ מזה, אז במקרה הזה לא השתמשנו באף כלי גולד טסטינג או סנפשוט טסטינג, כמו שהדבר הזה נקרא, של זה הקלט הישן, בואו נוודא שהוא זהה לקלט החדש, אבל יש המון ספריות לזה, יש את PyTest Gold, PyTest Data Recorder, PyTest Snapshot, Snapier Shot, עוד המון ספריות Python, Jest תומך בזה טבעית, יש את Snapshotית, עוד המון ספריות ב-NPM, יש את מידס שלי, שאני חושב שיש לה API יותר טוב, אבל היא עדיין לא production ready, אז אל תשתמשו בבקשה. Snapshot testing זה דבר שהרבה פעמים כדאי פשוט לממש לבד עם גיט, אבל אם אתם רוצים ספרייה, יש המון ספריות. כי כל כך קל וכיף לכתוב את זה. עוד סיפור, אז בסטארט-אפ שעזבתי לפני שנה וחצי, כתבנו אפליקציה שעושה כל לילה מהטלפון שלך, סקרייפינג לחשבון הבנק. הסיבה שזה יהיה מהטלפון זה שממש ממש לא רצינו להחזיק אצלנו על שרת את סיסמאות הבנק של כל הישראלים. זה יותר מדי אטרקטיבי להאקרים. אז הסקרייפינג חייב לקרות מהטלפון, לכן הייתה לנו מעל אנדרואיד אפליקציה שלנו שמריצה Node.js, שמריץ איזשהו סקרייפר פשוט יחסית שכתוב בג'אבסקריפט. וכמובן שהסקרייפר הזה לא שמור כאן, אלא אנחנו מביאים אותו מהשרת שלנו כדי ש... נוכל להגיב מהר לשינויים בבנק. חותמים עליו, כל מיני חתימות, כל מיני עניינים. והוא עושה כל מיני בקשות רסט כאלה מול ה-API של הבנק. אותנטיקציה, מביא חשבונות, מביא טרנזקציות של כל חשבון, ניירות ערך, כל מה שצריך להביא. אתם יודעים מה תהיה השאלה הבאה, נכון? איך הייתם בודקים אותו? כשקחו בחשבון שלפעמים הקוד משתנה, לפעמים אני רוצה לשפר משהו בלוגיקה של הסקרייפינג, ולפעמים פשוט אתר הבנק משתנה.
לפעמים אני חייב לשנות לגמרי את איך שאני עובד, כי הם החליפו API בין לילה. אז איך הייתם בודקים אותו? הבנקאות הפתוחה עוד לא הייתה. פיזבק התעסקה בלגרום לבנקאות הפתוחה להיות דבר, אבל הסטארט-אפ היה צריך לשרוד גם לפני שהרגולציה נכנסה לתוקף. קונטקסט, אתה חושב שהוא נכשל? קודם כל, רפורטינג זה רעיון טוב, אין ספק וכולי, ואנחנו מאוד מאוד עקבנו אחרי דיווחים של ה... אבל לא, פשוט כל יום אני קם בבוקר ואני רוצה לדעת שהסקרייפרים שלי עדיין עובדים, ומדי פעם אני רוצה לעשות איזה שינוי, כי אני רוצה לפרסר משהו אחרת או לא יודע מה, ואני רוצה לבדוק שהשינוי שלי הוא בסדר והוא לא מפריע. End-to-end? אתה מריץ משהו שבדרך כל יום ומציא לכם מה אתם רוצים? אז בדיקה end-to-end היא לא רעיון כזה רע, אבל היא לא... אני לא רוצה... הסקרפה של בנק לוקחת זמן. אני לא אסקריפ את הבנק על כל שינוי של 10 תווים בקוד כשאני רוצה להריץ יוניט טסטים. אבל ללא ספק, מדי פעם לעשות end-to-end זה חלק ממדיניות סבירה של להיות רגוע שהקוד שלי עובד. ריקורד ופלייבק היא התשובה הנכונה. אז יש קונספט שנקרא VCR טסטינג, והוא קונספט נהדר. ומה שהוא אומר זה, בואו נעשה פרוקסי ל-HTTP קליינט שלנו. יש לנו קוד שמשתמש ב-HTTP קליינט, והוא ידבר מול ה-VCR טסט במקום מול request בפייתון או fetch בג'אבסקריפט. והפרוקסי הזה לפעמים יפנה ישירות לבנק ויקליט דברים, ולפעמים יעבוד מול הקובץ קש שהוא יצר לעצמו. עכשיו הוא יקליט בקשות מאוד מאוד ספציפיות, אנחנו נכתוב לו לוגיקה אולי של לנרמל טיימסטמפים ודברים כאלה שאנחנו בבקשה שלא אמורים להשפיע על כלום, אבל חוץ מזה, אם הוא לא מכיר בקשה הוא פשוט יכשול ויגיד סורי, אני לא יודע מה התשובה לזה, צריך אולי לפנות לבנק. אבל אם הוא מכיר בקשה, אז הוא יענה לי את התשובה מפעם קודמת, וככה יש לי סט גדול ואמיתי של, נקרא לזה יוניט טסטים, במובן של אני יכול להריץ אותם תוך חצי שנייה ולראות שכל הקוד שלי עובד נכון על כל הבנקים. אבל היוניט טסטים האלה, במקום שאני אצטרך ידנית לעדכן כל אחד מהם לפי מה אני חושב שהבנק אמור להחזיר לי, מתעמתים מהר מול הבנק. אם אני רוצה, אני לוקח את הדקה ומריץ סקרייפינג מלא מול הבנק ורואה שהקוד עדיין מחזיר את אותה תשובה סופית. יש פה VCR שדואג שהבקשות הן אותו דבר, אבל אני גם אשים סביב זה גולדן טסט שבודק שהתשובה הסופית של הסקרייפר לא השתנתה בעקבות הבקשות. אז זאת אסטרטגיית בדיקות ממש ממש נחמדה. זה לא בדיוק יוניט טסט, כי אמרנו שהוא יודע לרוץ גם מול הבנק האמיתי ולהביא דאטה אמיתי והוא end-to-end והוא נחמד, אבל זה גם לא בדיוק אינטגריישן טסט, כי אני יכול להריץ אותו תוך חצי שנייה לראות שהשינוי בקוד שלי לא שבר משהו שלא התכוונתי לשבור, נכון? אז זה VCR טסט והוא די סופרמן. הוא מאוד שימושי, נגיד, אם בארגון שלכם יש המון מייקרו סרוויסס ואתם רוצים, ואתם מתלבטים מתי לבדוק את המייקרו סרוויסס ביחד ומתי לבדוק רק מייקרו סרוויס אחד ולעשות מוק לכל השאר, אז איזה מקום נחמד באמצע שאפשר אפילו לייצר תשתית שממכנת אותו, שעושה אותו פשוט הדיפולט האוטומטי שאתם מקבלים מתנה עם כל פרויקט חדש. אז הזכרנו כאן ספריית פייתון בשם VCR, יש לה עטיפה לפייטס בשם פייטס VCR, כמובן שמישהו כתב אותו דבר לנוד, מאוד שימושי. והנה סוף סוף פרויקט אופן סורס. אז קלינקס הוא פרויקט אופן סורס שחלקכם כבר שמעתם אותי מדבר עליו, אני עובד עליו און אנד אוף כבר איזה 6 שנים, והוא במצב תמידי של להיות כמעט כמעט מוכן לפרודקשן. כאילו, הוא מוכן לפרודקשן, אבל הוא עוד לא מוכן ללונץ', אני עוד לא יכול לשים אותו בהאקר ניוז ולספר לכולם כמה מגניב הוא, כי הוא עוד לא מוכן לאדופשן במספיק יוז קייסים שונים. אבל בכל מקרה, מתישהו התעצבנתי על הסינטקס של רגקס, אמרתי regular expression זה הדבר הכי מדהים בעולם, והסינטקס שלהם מזעזע, ואנחנו חייבים סינטקס יותר טוב, אז בניתי סינטקס יותר טוב, וידעתי שהדבר שהכי חשוב לי לבנות זה סיפור טוב של מיגרציה. אז כמובן שהסינטקס שלי לא בא יחד עם מנוע רגקס חדש, שיש לו באגים ופרפורמנס שונים משל הקיים, אלא הוא פשוט מתקמפל לרגקס קיים ומריץ את המנוע הקיים,
עם API זהה חוץ מהשפה. ואני רוצה לבדוק אותו ולראות שהוא באמת טוב. אז התשובה על זה תהיה יותר מורכבת, אבל בהנחה שהוא באמת מתרגם לרגס רגיל, רץ באותו מנוע, ממומש בפייתון, יש לי גם מימוש בראסט שאפשר לקרוא לו מתוך JavaScript, כי אני צריך תמיכה ב-JavaScript לכל מיני דברים. איך היית בודקים אותו? מה זה לא משווה מול המימוש? מעתיקים בדיקות של מישהו שכבר עשה, של רגס, ומתרגם אותם בחור. זה רעיון מעולה, ואחד מהדברים שעשיתי, יש קובץ גדול בסורס קוד של C-Python, שהוא פשוט רשימה ארוכה של טופלים, של עם הרגקס הזה והקלט הזה, הנה מה שאני מצפה שיקרה. ואז פשוט ישבתי יום אחד ואמרתי, אני לא רוצה לחשוב על כל המקרים השונים והמקרי קצה, אני פשוט אתרגם את הסינטקס של הרגקס בקובץ הזה לסינטקס שלי, וידע שיש לי אוסף ארוך וטוב של בדיקות לרגקס. עוד דבר שעשיתי, היה לכתוב פלאגין של, שמאפשר לי, כאילו extension לפייתון שמאפשר להשתמש במימוש ראסט, זה לקח רבע שעה, אני לא צוחק, הכלים לזה ממש טובים. ואז יכולתי, יש לי פשוט כזה environment variable שמחליט לי האם אני משתמש במימוש הפייתוני או במימוש הראסטי. ואני מריץ על שניהם את אותו סוט, את אותו unit test סוט שכבר כתבתי בשביל הפייתון. אז כל הראסט בדוק לי חזק וטוב בלי שכתבתי לו כמעט אף בדיקה. ועוד דבר שעשיתי זה המון golden testים, כאילו כתבתי קובץ טקסט גדול שיש בו המון המון ביטויים בשפה שלי שאני אוהב, ושנראה לי עושים אקסרסייז להרבה פיצ'רים, ואז פעם אחת הרצתי עליו את הקומפיילר ויצרתי קובץ שיש בו key ביטוי בקלינקס, value ביטוי ברגקס, key ביטוי בקלינקס, value ביטוי ברגקס, הסתכלתי עליהם פעם אחת בעין, אישרתי את זה, ומעכשיו אם הקומפיילר שלי אי פעם ישנה את מה הוא מתרגם, אז אני אדע מזה מיד ואוכל להסתכל ולראות שהשינוי הוא לטובה ולא לרעה. אגב, קלינקס שמיש מפייתון, אפשר גם להשתמש בו כאקסטנשן ל-VS Code, יש כל מיני באגים שהם Good First Issues, ואתם מוזמנים, אם בא לכם לתכנת קצת ראסט או פייתון, אז מוזמנים לתרום. אז כאן הזכרנו את קלינקס, את PyO3, שהוא כלי מדהים לקמפל ראסט בתור פייתון אקסטנשן, ואת C-Python, שלפעמים בקוד שלו יש בדיקות מעולות שאנחנו יכולים פשוט לגנוב לדברים. אז מה למדנו היום? למדנו שאפשר לקבל המון בדיקות בחינם לפעמים, שזה יכול לעשות ההבדל בין פרויקט מוצלח לפרויקט שפשוט נכשל, שלפעמים כדאי לנו לכתוב domain specific language שמבטא את הבדיקות שלנו יותר טוב, שגיט הוא כלי מעולה למימוש golden testים, אבל יש גם עוד כלים, ש-VCRים זה אחלה, שהם הופכים בדיקות הרצה לבדיקות אינטגרציה ובדיקות אינטגרציה ל... כאילו, הם הופכים הרצה אמיתית לבדיקות אינטגרציה והם הופכים בדיקות אינטגרציה לבדיקות יוניט. אז זה אחלה ומדהים. ושחשוב מאוד לשאול את עצמנו את השאלה, איך היינו בודקים את הדבר הזה והאם אפשר יותר טוב? כי הרבה פעמים יש תכסיס שאפשר להמציא והוא לא יהיה אותו תכסיס שלימדתי אתכם. תמיד אפשר יותר טוב. תודה רבה, אני אור. לא נראה לי שיש לנו זמן לשאלות, אז אני אספר לכם שעכשיו מתחיל ה-Lightning Test, אמרו לי עד 25, נכון? שאמרו לי עד וחצי? וחצי. אז יש לנו זמן לשאלות. שאלות? אז אתה שואל האם השתמשתי במנוע רגקס של ראסט או של פייתון בשביל להריץ את הרגקסים שלי? התשובה היא שהקומפיילר שלי מתרגם לסינטקס רגקס, אני נותן לו תמיכה בפלייברס שונים של שפות שונות, כרגע יש לי עטיפת API בפייתון ובג'אבסקריפט, אפילו לא טרחתי לכתוב את העטיפה לראסט. ייקח 20 דקות לכתוב אותה, זה לא דבר קשה, אבל פשוט לא היה לי use case עדיין, אז לא השקעתי בזה את הזמן. אז לראסט יש מנוע רגקס בילט אין באמת, שהוא אשכרה regular expression במובן המתמטי, כלומר הוא רץ ב-O של N, וזה אומר שיש הרבה פיצ'רים שהוא לא תומך בהם, ואותם חבר'ה שכתבו את המנוע הזה, כתבו את ראסט רגקס פנסי, שהיא ספרייה שמסתכלת על הרגקס שלך, אם אפשר לממש אותו כ-O של N, משתמשת בספרייה המקורית שלהם ומממשת אותו ב-O של N, ואם אי אפשר, אז היא מממשת אותו עם מנוע נפרד שהם כתבו.
אז זה ממש בסדר, ויהיה לי ממש קל לעטוף אותו בצורה שהיא טובה. עוד שאלות? סליחה, כן, לא, זה חשוב. בימי רביעי בערב אני מעביר אימוני תכנות מתקדמים, בכיף שלי, בזום, מוזמנים להצטרף. זה הקישור להיכנס לקבוצת הוואטסאפ שבה אני שולח קישורים. יכולים גם לשאול אותי אחר כך. זה דבר כיפי כזה שאני עושה מתחילת הקורונה, אז אנחנו כבר חגגנו 2.5 נראה לי, שזה עוד חודש אנחנו חוגגים 3. כמות די פסיכית של זמן לעשות את זה. המצגת גם תפורסם בהמשך, אבל הוא לא יזכור. אז אם אתם רוצים להיכנס, צלמו. וכן, אם בא לכם קצת מנטורינג או דיזיין ריוויו, או שיש לכם בעיה טכנולוגית שאתם חושבים שהיא בלתי פתירה, אני אשמח לשמוע. תודה רבה, לי קוראים אור. בחדר ליד, Lightning Talks. שני דברים שאני מאוד אוהב.